אני לא יודע, תחזור כדי טוב, תוכלם לדבר, תתעוררו. הצוות המנחה. אוקיי, זה היה גדוד בר. היי, תכף גדוד בר. אני ואיתי הכנו לכם הפתעה קטנה. מין קטעון מבדר כזה שיהיה לכם ככה קצת לעיניים. אנחנו נעשה קצת ביטבוקס ואיתי ירקוד. שימו לב. טוב, איתי יצא מאפן. קבלו בבקשה לבמה את גדוד בר בנושא אלימות נגד בעלי חיים. שקול!